שלום לכולם, אני מיה בר, מאמנת אישית ומורה ומלווה של העיצוב האנושי. היום אני אדבר על ערוץ הסינתזה, ערוץ 49-19, שמחבר את מרכז השורש למרכז הרגש. זה ערוץ שבטי, זה ערוץ דביק, זה ערוץ שאוהב מגע, זה ערוץ שאחראי לגירושים ולנישואים. למה זה? כי הוא זה שאומר מהו הצורך שלנו בתור שבט, מהם הצרכים שלנו, האם אנחנו חולקים את אותם צרכים, האם אנחנו חולקים את אותם ערכים. יותר קל לנו להתנהל עם אנשים שיש להם את אותם ערכים כמו שלנו. וזה מה שהערוץ הזה בודק ברגישות, לאורך הזמן. למי אפשר להתקרב? עם מי אני רוצה להיות במגע? ועם מי לא? מתי אני מעדיף להתרחק? זה ערוץ מאוד רגיש, זה ערוץ שהוא יודע לזהות את הצרכים של הרבה מאוד אנשים ולדעת מהו המענה הראוי לאותם צרכים. אבל צריך לשים לב שזה ערוץ רגשי והוא צריך זמן כדי להבין מי נמצא שם בשבט שלו ומי לא שייך לשבט. והרבה פעמים, כמו שאנחנו יודעים, יש את המיינד, יש את המחשבה שמספר לנו כל מיני סיפורים. שלא נעים לנו להתרחק ממישהו, שלא נעים לנו להתקרב למישהו, כי צריך, כי כדאי, כי יש איזה סיפור. אבל את הסיפורים האלה כדאי לשים בצד, כי הגוף של 49-19 יודע מי הן האנשים שכדאי להיות איתם ביחד, מי הם האנשים שאפשר לתמוך בהם ולהתמך על ידיהם. מי הם האנשים שאיתם אני מרגיש בבית, מוגן, שאיתם אני יכול להתרחב, שאיתם אני מרגיש שייך, שאני אוהב לגעת בהם, שאני אוהב להתקרב אליהם, שמבינים את זה שלפעמים אני רוצה קצת לבד. תסמכו על היכולת לזהות ברגישות את אותם אנשים, ותגידו תודה לאנשים שלא נמצאים בקטגוריה הזאת. יכול להיות שייקח זמן לזהות את אותם אנשים, יכול להיות שיהיו סייקלים, אבל אלה דברים שאני אשמח לשמוע מכם, אנשים שיש להם את ערוץ 49-19, אתם ממש מוזמנים לשתף אותי איך זה נחווה אצלכם בחיי היום. איזה סיפורים המיינד שלכם מספר לכם על קשרים ומערכות יחסים וצרכים. אני ממש אשמח לשמוע, מוזמנים לכתוב בתגובות או לכתוב לי באופן אישי. שיהיה אחלה יום וניפגש בסרטון הבא.